בבוקר ערפילי אחד בשנת 1884, אוניית קיטור בריטית בשם רמני התנגשה בספינה צרפתית, הפריגוריפיק. הצוות הצרפתי ראה כיצד מים ממלאים את הספינה שלו ומיהר לעבור אל סיפון הרמני, אך כשהפליגו לכיוון הנמל הקרוב, צללית דוממת הגיחה פתאום מתוך הערפל. זאת הייתה הפריגוריפיק הנטושה. כבר היה מאוחר מדי לשנות כיוון, והפגיעה הייתה חזקה מספיק בשביל להטביע את הרמני. בזמן שהמלאכים נסו לסירות ההצלה, הפריגוריפיק הריקה פשוט נעלמה בחזרה לתוך הערפל, כאילו נקמה את נקמתה. במציאות, המלאכים הצרפתים פשוט השאירו את המנועים פועלים, והפריגוריפיק שטה במעגל עד שהתנגשה ברמני וטבעה סופית. אבל הסיפור שלה הפך לאחד מהסיפורים הרבים על אוניות רפאים, ספינות נטושות שנראות כאילו הן מפליגות לגמרי בעצמן. ואף על פי שהסיפורים האלה נתנו השראה ליצירות כמו דרקולה ושודדי הקריבים, ספינות בלי צוות הן לא תוצאה של רוחות רפאים, אלא של חוקי הפיזיקה. אחת מספינות הרפאים המפורסמות ביותר הייתה המרי סלסט. היא נמצאה באוקיינוס האטלנטי בשנת 1872, לא היה עליה איש, בטן הספינה הייתה מוצפת, וסירות ההצלה היו חסרות. הגילוי שהמטען שלה נותר בה במלואו ושיומן הקפטן נקטע בפתאומיות, הובילו לגל של שמועות וניחושים פרועים. אבל האשמה האמיתית נחה על שתי תופעות מדעיות, ציפה והידרודינמיקה. בואו נבין איך כוח הציפה עובד. כשחפץ כלשהו מונח בתוך נוזל, הוא דוחף כמות מסוימת של הנוזל ממקומו. הנוזל מפעיל כלפי מעלה כוח ציפה, שהוא שווה למשקלו של הנוזל שנדחף. תופעה זו נקראת חוק ארכימדס. חפצים שהם פחות צפופים ממים, כמו עץ ואלזה, קרחונים ורפסודות מתנפחות, תמיד יצופו. זה קורה כי כוח הציפה שדוחף אותם למעלה, תמיד חזק יותר מכוח המשיכה שמושך אותם למטה. אבל כדי שחפצים או ספינות שעשויים מחומרים צפופים יותר ממים, כמו פלדה, יצופו, הם צריכים לדחוף כמות מים שמשקלה גדול יותר ממשקלם. בדרך כלל, כשמים ממלאים את בטן הספינה, הם מוסיפים למשקל וגורמים לה לשקוע. זה בדיוק מה שהצוות של המרי סלסט פחד שיקרה, ולכן הם נטשו אותה. אבל מסיבה שאינה ידועה לנו, המים הפסיקו לחדור לספינה, לפני שמשקלם היה מספיק כדי לגרום לה לשקוע. המרי סלסט נמצאה כמה ימים אחר כך, אבל הצוות חסר המזל שלה מעולם לא הגיע לחוף. סיפור מוזר הרבה יותר הוא על ה-A. ארנסט מילס, ספינת מפרש שהובילה מלח. הצוות שלה ראה במו עיניו וכי שוקעת לקרקעית הים לאחר התנגשות, אבל 4 ימים לאחר מכן ראו אותה צפה על פני המים. המפתח לתעלומה היה במטען הכבד של הספינה, המלח. המים שנכנסו לספינה הוסיפו לה משקל והטביעו אותה, אבל ככל שיותר מהמלח נמס, משקל הספינה ירד, עד שכוח הכבידה שמשך אותה למטה הפך חלש יותר מכוח הציפה שדחף אותה למעלה, והספינה צפה בחזרה אל פני המים. אבל איך מסבירים את החלק הכי מדהים באגדות על ספינות רפאים? כשאותה ספינה נצפית שוב ושוב במקומות המרוחקים מאות קילומטרים זה מזה, ובהפרש של שנים. התשובה נמצאת בזרמי האוקיינוס, שהם כמו נהרות בלתי נראים שזורמים בתוך הים. גורמים כמו טמפרטורה, מליחות, רוח, כוח המשיכה ואפקט קוריוליס שנוצר בגלל סיבוב כדור הארץ, יוצרים מערכת מורכבת של תנועת מים. זה קורה גם על פני המים וגם בעומקם. מלאכים תמיד ידעו על קיומם של זרמים, אבל רק לאחרונה התחלנו להבין את הדפוסים שלהם. למעשה, מעקב אחר ספינות נטושות היה הדרך שבה מדענים מיפו את המסלול והמהירות של מערבולת הזרמים האטלנטית, זרם הגולף וזרמים נוספים באוקיינוס האטלנטי. החל משנת 1883, משרד ההידרוגרפיה של ארצות הברית התחיל לאסוף נתונים חודשיים על סכנות ניווט, כמו למשל ספינות נטושות, שכלי שיט חולפים דיווחו על המיקום שלהן. אז נכון, ספינות נטושות לא באמת זזות בעזרת צוותי רפאים או כללות עתיקות. אבל הן כן תופעה אמיתית ומרתקת, שנולדה בלב ים וממשיכה לצוף בזכות כוחות אדירים, בלתי נראים ומדעיים לחלוטין. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים אלה אם אתם רוצים לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הרשמו ושמרו על הסקרנות.